עכשיו חוץ מזה שבשלוש שעות יד אחת אני גם עומד לזרוק אותם. שלוש שעות ביד אחת. מדהים, מדהים, מדהים. יאללה, חבר'ה, ארבע עלות של קרס. זה קורה, זה קורה. הלך של האף. עדיין באוויר כי אתם אוהבים. וואו, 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 אתם מסנדרים, חבל על הזמן. אני אעשה את זה לפה, בסדר? חמישה כדורים על הבול הבולה טוב איפה אתה זיו? כפיים לזיו חברים זיו יש לנו בעיה קטנה אתה יודע מה היא? נראה לי שלא קיבלנו מספיק